אמן, כי אתם ידעתם, אי אשר יושרנו בארץ מצרויים, ואי אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו אי שיקוציהם, ואי גילוליהם, עץ ואי אבן, כסף וזוב אשר עמו הם, וניש בוכם, אישו אישו. משפחו שבת אשר לבובו פונה היום מאם עינו אלוהינו לא לכס לעבוד אש אלוהי הגויים מוהם פן יש בוכם שורש פורה ראש ולענו ואויו בשמור es di veyolo hazos ve izborer bilvo volaymor sholom yeli ki bishirus libi elekh leman se foy se rovo esat se meyo lo yove adoynoy כי עוז ישן אף אדוני וכינוסו בו איש ההוא ורובצו בו כל הולו הכסובו בספר הזה ומוחו אדוני יש שמו מתחת השמועים והבדילו אדוני לרוע מכל שבטי ישראל ככל עולו לא סבריס, הכסובו בספר התורו הזה. ואומר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מיחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקו, וראו אשמכו סור, עץ צייף, אשתך אהו אשר חילו אדוני בו, גפרי זבור מלח, שרפו כל ארצו, לא עושה זורע ולא עושה צמיח, ולא ילבוך כל עשב, כמה פי סדום ומורו, אדמו וצבועים. אשר הופך אדוניי באפו ובחמוסו ואומרו כל הגויים על מאוסו אדוניי כחו לא רצה זוס מכורי או אף הגדול הזה ואומרו על אשר עוזבו הסבר יסד אדוניי אלוהי אבוסום אשר קורא סימון והוציאו סום מירץ מצרים וילכו ויעבדו אלוהים אחרים, וישתחוו להם. אלוהים אשר לא ידעום ולא חולק להם. ויחרף אדוני בארץ ההיא, להובילו לא עש כל הכלולו, הכסובו בספר הזה. ויתשם אדוני מיעל עד מושום, באף ובכמו ובקצב גדול. וישליכם אל ארץ החרס כיום הזה, הניסתורו